הילה וטקין ביומיום הוא מנהלת משרד יחסי ציבור והסברה פנימית, וגם היום אנחנו נדבר קצת על הסברה פנימית, אנחנו נדבר על איך אנחנו כותפים את פירות ההתפכחות של חלק מחברינו משמאל. אבל הילה, לפני שננהל את השיחה הזו, כמה מילים לנותן החסות. כשראש השב"כ כותב בוויינט, אני נכשלתי כי לא הצלחתי להשיג הרתעה, זה רק מבהיר לנו כמה הוא לא מבין. אי אפשר להרתיע אדם דתי שהוא חושב שאלוהים רוצה שהוא ישמיד את עם ישראל. אין מה להרתיע פה. הסיפור של עזה זה סיפור נורא והיום שעברנו אותו. חלס עזה, חלס, מי הם? כן, חלס עזה, הסברה במעשים, הסברה אפקטיבית שלא מתנצלת ומאמצת את אוצר המילים הרלוונטי לאתגרים שלנו ולאזור שבו אנחנו חיים. זה מה שאנחנו עושים כאן בערוץ טוב, ואנחנו עושים את זה כל הזמן. אנחנו עושים את זה בתכנים שמיועדים לחברה הישראלית ובתכנים שפונים גם כלפי חוץ. וכדי שזה יעבוד, כדי שאנחנו נצליח להעביר את המסרים הללו ולהגיד לכל מי שיושב בחוץ לארץ, יהודי או לא יהודי, יש מסרים אחרים שבוקעים מלב השיח הישראלי, מליבה של החברה הישראלית. אנחנו צריכים את העזרה שלכם, צופות וצופים יקרים, תעזרו לנו, תתרמו לנו כסף כדי שנוכל להקים את הפלטפורמות הללו ולהפיץ את הבשורה בכמה שיותר שפות לכמה שיותר אנשים בעולם. אנחנו עושים את המיטב, אבל ההצלחה תלויה גם בכם קדימה, לפתוח את הארנקים ולעזור לנו במשימה הזו. אחרי שהדברים הללו נאמרו, אנחנו נגיד שוב שלום להילה וטקין. שלום. שלום. אז את מרכזת פרויקט בשם מתפכחים, ובאמת אנחנו רואים תנועה מסוימת, התפכחנו, נכון? זה המילה, זה השם שבחרתם? כן, הסוגיה. מתפכחנו ואנחנו מבינים שהכל צריך להיות שונה עכשיו. כן. עכשיו, אז בואי נדבר על התופעה הזו ואיך מנהלים אותה כמו שצריך. יש מדי פעם, אנחנו רואים, כמו פטריות אחרי הגשם, צץ איזה איש שמאל מוכר ברמה כזו או אחרת, שאומר, אני מאתגר את תפיסות היסוד שהניעו אותי אידיאולוגית במשך עשורים. איך כותפים את זה? איך הופכים את ההרהור הפנימי הזה לשינוי תודעתי אמיתי, גם נקודתית אצל אותו משפיען, וגם באופן רוחבי אצל מספר גדול של אנשים? אז קודם כל, אנחנו לא מדברים רק על אנשי שמאל, אנחנו מדברים לכולם. אני חושבת שכולנו התפכחנו, גם אנשי ימין, גם אנשי שמאל, בכל הרמות. זה לא חייבת להיות רק ברמה המדינית או ברמה הביטחונית, זה אני משאירה למומחים גדולים ממני. אני חושבת שאנחנו בתור אנשים התפכחנו. התפכחנו מזה שאני יכולה לדבר עליי אישית, מעוצמת הרוע, מעוצמת האויב שניצב מולנו. אנחנו כבר לא, אני יכולה להגיד, אנחנו לא תמינים כמו שהיינו. זה נכון שיש לזה השלכות ביטחוניות, זה נכון שיש לזה השלכות מדיניות, אבל ההתפכחות הזו, גם מימין וגם משמאל, מביאה אותנו להבנות פשוטות, שהשפה שדיברנו בה עד היום לא יכולה להיות השפה שאנחנו נמשיך לדבר בה. אז מה השפה שמתחילים לדבר בה מעכשיו? שנייה, בוא נגיד במה אנחנו לא מדברים, אוקיי? ומה אנחנו צריכים לשנות ומה הפנייה שלנו. אנחנו לא מדברים בשפה של הומניטרי, אנחנו לא מדברים בשפה של זכויות אדם, אני לא יכולה לשמוע תמיכה בינלאומית. כל הדברים האלו במלחמה כרגע לא צריכים לעניין אותנו. אנחנו צריכים לראות איך מנצחים, מה יגרום לנו לכמה שפחות עבדות מהחיילים ובעורף. שפה של ניצחון, שפה שקודם כל, אתם דיברתם על זה לפני רגע, תחזיר לנו את ההרתעה, צריך לדבר בשפה של עומק אסטרטגי, של ביטחון אמיתי, לא ביטחון של גדר, או איך כתבנו, אם הערבים מנומנם בתוך עולם של חיות טרף, זה לא עובד. וקודם כל התפכחנו לזה, להבין מה שהיה, מה שניסו להגיד לנו, אתם לא מבינים בביטחון, אתם לא רוצים שלום, או כל מיני תפיסות ישנות כאלה, הכל צריך להשתנות, השפה צריכה להיות שונה, ואנחנו לוחצים קודם כל עכשיו, ברמה המלחמתית עכשיו, קודם כל לא לסכן את החיים של החיילים שלנו, לא לדבר בזה של יש שם אזרחים חפים מפשע, ולכן צריך להיכנס ככה או לעשות אחרת. אנחנו ראינו שלם מצבורי דלק, אוקיי? ממש מאגרי דלק של החמאס. למה עוד לא הפציצו אותם? למה צריך לתת להם חמצן?
צריך קודם כל לסגור את כל החמצן לאויב, זה אויב שרוצה להשמיד אותנו. צריך קודם כל לסגור את כל מה שאפשר, להפציץ כל מה שאפשר מהאוויר, לסכן את החיילים שלנו כמה שפחות, כי זו השפה החדשה ורק ככה מנצחים במלחמה. כן. אז תראי, אני רוצה לשאול אותך דווקא על האפקטיביות של המסרים שאת אומרת. תראי, יש אנשים שעדיין מוסיפים להחזיק בתפקידם, למרות שהם היו מניפי הדגל של הקונספציה. מוקדם יותר, לפני שהצטרפת אלינו, ניהלנו כאן דיון על החלפת סוסים באמצע המלחמה, ועל הסוגיה הזו אפשר להתווכח, אבל גם אפשר להכיר בזה שמי שמסיבה כלשהי עדיין מוסיף להחזיק בתפקידו, לכל הפחות יאמץ רטוריקה שמכירה בכישלונות המקצועיים והקטלניים שלו מלפני כן. כלומר, אז אהרון חליפה ימשיך להיות ראש אגף המודיעין, אבל לפחות שיעשה את זה ממקום של צניעות, של הבנה, לא רק בזה שהתמה שלו נכשלה, אלא גם שאין ספור אנשים שחושבים אחרת, שהצביעו אחרת, שגם ניצחו בבחירות עם התזה החלופית שלהם, צריכים עכשיו למשול בכיפה. אנחנו לא רואים את ההבנה הזו מחלחלת. יש מידה מסוימת של ענווה והכרה בכישלון, אבל הנכונות להכיר ברלוונטיות של הגישה החלופית לא מחלחלת לדרך קבלת ההחלטות. אני שואל אותך בתור אשת מקצוע בתחום ההסברה, בתחום יחסי הציבור, איך מנחילים את אוצר המילים הזה, את התפיסה הזאת, תכירו בכישלון שלכם או עופו הביתה, כי זה לא קורה כבר 4 שבועות. אני לא אומרת עופו הביתה. אני חושבת שבסוף אני כן, זו מדינה דמוקרטית, ואני מאמינה שמי שיצטרך לתת את הדין, ייתן את הדין. מה שחשוב עכשיו זה ללחוץ כמה שיותר מלמטה לשנות את השפה. אם יבינו שם למעלה שאנחנו לא מוכנים לאותה טרמינולוגיה שדיברו בה עד היום, לא מוכנים. אני באמת, אני לא יכולה להגיד אפילו שלחתי, הילדים שלי גויסו, אוקיי, בגאווה גדולה ונלחמים עכשיו בדרום, אני לא יודעת איפה. אין לי מושג, הם לא בקשר, אוקיי? אני יודעת שאני שלחתי את הילדים שלי באמת בגאווה גדולה להילחם. אני חייבת שמקבלי ההחלטות יבינו, וזה יכול לבוא רק מלמטה, יבינו שהם צריכים לשנות את השפה לשפה שהעם בוחר, והעם היום מבין, תסתכלו ברשתות, זה בולט, העם היום מבין שאנחנו לא מוכנים לשמוע על סיוע הומניטרי, שאנחנו לא מוכנים לשמוע על מצבורי דלק של החמאס, או על חוות סולריות שעוד לא מפציצים. מדברים איתנו על אינטרנט. זה לא ברור שצריך להפיל להם את האינטרנט? למה אנחנו בכלל מדברים את זה? עכשיו, רוב העם, מי שנמצא ברשתות, יודע שרוב העם לא מוכן לשמוע יותר את הטרמינולוגיה הישנה. ויעשו טוב מקבלי ההחלטות שם למעלה, לשנות את השפה, אחרת העם לא יהיה איתם. כן. ואגב, זה לא קורה, וצריך לומר, אתמול ראש הממשלה אמר, בפתח ישיבת הממשלה, הסיוע המוניטרי הוא אינטרס שלנו, גם כי זה הדבר הנכון וגם כי זה מסייע לקוחות. אני רוצה לשאול אותך, משה, בהקשר של ההתפכחות, האם מהמקום שלך, מהמעמד הציבורי שלך, יצא לך לנהל שיחות עם מתפכחים אמיתיים, עם אנשים שבאמת לאורך שנים ארוכות החזיקו בעמדות שמאל, ובאים בלב פתוח ונפש חפצה באמת, לא כמו של מנדלבליט בזמנו בתיקי נתניהו, באמת בלב פתוח ונפש חפצה לשמוע טיעונים שיש כדי לשנות את תפיסת עולמם, פגשת כאלה? בהחלט כן, אני רק ביום חמישי האחרון ניהלתי שיחה של למעלה משעתיים עם אחת מהמפורסמות שבה מתפכחות, ואני חייב, סליחה, אני שוב שופך מים צוננים, אני לא קונה את ההתפכחות הזאת. עם כל הסימפתיה שיש לי לאנשי השמאל הללו, ואני באמת אוהב את כולם. אין פה עניין של איזושהי יריבות פוליטית. אני לא קונה את ההתפכחות הזו, משום שזו התפכחות שאומרת, אנחנו רצינו להיות טובים, אבל עכשיו לא הזמן להיות טובים. זו לא התפכחות שיורדת רובד נוסף ואומרת, בעצם היינו רעים, בלי להבין. כן. בעצם אחזנו בערכים שמלכתחילה היו מוטעים. אחזנו בערכים הנכונים, אבל לא מתאימים כרגע, אז אין מה לעשות, אנחנו חייבים ללכת על הבריונים האלה בימין, כי כרגע תפיסת המציאות שלהם מתבררת כנכונה, אבל לא מבינים שגם התפיסה המוסרית שלהם הייתה שגויה, ולכן, וכל עוד אני לא אשמע את זה, אני לא אבנה הרבה על ההתפכחות הזו, כי ברגע שהעניינים יירגעו, יחזרו המוטיבים הישנים ויתפסו את מקומם, כן. אז אני לא... אילת, מסכימה עם ההבחנה הזו שבין התפכחות על תנאי להתפכחות לא על תנאי, התפכחות זמנית להתפכחות נצחית? התפכחות מהותית להתפכחות טכנית. גם ראית שתי התופעות הללו? כן, בסוף,
בסוף אני מסכימה שיש כל מיני, אתה יודע מה, נגיד הפוך, יש כל מיני סוגים של התפקחויות. יש כאלה שמבינים את זה כי פתאום הם מרגישים שיש פה מלחמה קיומית. הם מבינים שההתפקחות מהבן אדם הזה שלפני רגע עזרנו להם במים וחשמל, הרג, רצח בצורה אכזרית 1400 איש. זה מיני סוגים של התפקחויות. אני מאמינה שאם אנחנו נשמר בתודעה את הכאב, את הידיעה הזו, שזה לא ארגון טרור, זה רצח עם, הם רוצים להשמיד אותנו בכל מקום. עכשיו זה לא רק חמאס, כן? זה הפתח, זה לגרום לאנשים להבין שאבו מאזן הוא לא הרבה יותר טוב. זה כולם. ולכן... תני לי לשותף להסביר לך לרגע, אני אנסה רגע, סליחה שאני יוצר אותך לרגע, ואני אגיד לך מדוע זה בלתי אפשרי, לשמר בתודעה את מה שאת מבקשת לשמר. זה בלתי אפשרי משום שהשמאל הישראלי, והייתי אפילו אומר משהו יותר עמוק, הישראליות, הישראלי החדש, שבראנו, שבנינו כאן, בדי עמל, כן, זקוק לשכנים הערבים הללו, להכרה שלהם, כדי להיות, כדי לספר לעצמו שהוא כבר נורמלי. הם מקבלים אותי. ולכן ברגע שלא תהיה כאן מלחמה, הוא ירוץ אל התדמיות הישנות. ואת תחזרי להיות האויב של השמאלן, יותר מערבי. אנחנו מתעדכנים על אירועים, התפתחויות, קרב שמתנהל כעת בעזה, אנחנו אוספים את הנתונים, וברגע שהם יהיו לפנינו באופן מלא, אנחנו גם נעביר אותה בצורה מסודרת. התייחסותך למה שאמר משה? למשה יש הרבה יותר ניסיון מאשר לי בתחומים האלה. אני רק אומרת, אני יכולה לעשות את מה שאני יכולה לעשות, ואני משתדלת להיות אופטימית, ולהסתכל קדימה, קצת בעין מפוקחת, על בכמה שאני יכולה לעשות. אני אומרת, יש פה הזדמנות, הזדמנות שחווינו משהו שאי אפשר לחזור אחורה ולהיות אותו דבר. יש מקום לשינוי, ואנחנו צריכים לעשות את מה שאנחנו יכולים, כדי שהדבר הזה, אפילו בקצת, ישתנה. כן. אבל הדרישה הכי רלוונטית זה קודם כל לחנוק את החמאס, לחנוק אותו באמצעים, דלק, חוות סולריות, מים, מה שאפשר. קודם כל לנטרל להם את כל כן, להפוך את עזה למקום שאינו ראוי למגורים. אילה, אני רוצה לשאול אותך שאלה, אני אציג אותה אחר כך גם למשה. שוב, אני פונה לך דווקא בתור רשת מקצוע בתחום ההסברה. נוח לנו, אזור הנוחות שלנו, זה לנהל את הוויכוח עם מי שלא מסכים איתנו ממקום של דעות. נוח לנו להתעלם מהעובדה שזיהוי פוליטי זה לא רק דעות לוגיות, אלא גם זהות, תחושת שייכות, הביטוי מחנה, לא משתמשים בו סתם, כי אנשים באמת מרגישים שייכים לקבוצה מסוימת בשני המחנות הללו, ואני מזהה, ואני אומר את הדברים עם נימה לא מבוטלת של אופטימיות, שיש מספר לא קטן של אנשים, שבגלל התוצאות ההרסניות של יישום העמדות של הצד השני, מרגישים מנוכרים כלפי המחנה שאלה אם הם הרגישו שייכים במשך עשורים, מחפשים את עצמם כרגע, עדיין קשה להם להרגיש בבית מול המחנה שמנגד של הדוסים האלה, המזרחיים האלה, הימנואידים, הביביסטים האלה, אבל הם נמצאים שם, טועים בדרך, והשאלה היא איך אפשר לגשת על האנשים האלה בצורה מסבירת פנים, ומתוך המצוקה האידיאולוגית רגשית זהותית שלהם, לבואו להצביע, בואו תנסו את התשובות שלנו, את המרכולת האידיאולוגית שלנו, שמכילה בתוכה רכיב זהותי לא פחות עוצמתי מהרכיב הזהותי במחנה השני. איך עושים את זה בצורה יעילה? עוד פעם, הרבה הסברה ועוד הסברה, ולהתחיל לבנות מילון מושגים חדש, ולהשתמש בו כמה שיותר. בסוף אנחנו צריכים להציב אלטרנטיבה. אני עוד לא שמעתי אף אחד מהימין, וזה אולי זה מציב אלטרנטיבה ברורה שיכולה, אוקיי, בהדרגה, לאט לאט, לא חייבים כולם ללכת ישר, אתה יודע, ימין החזק, אבל משהו שאפשר לבלוע. תחשבו על אנשים שעד היום הפעינו בקפלן, כל מוצאי שבת, זו החוויה שלהם. אתה לא יכול לצפות מהם שנייה רגע, תוך שבוע לעשות ריפרש על הכל, ולהגיד, טוב, אני עכשיו, לא יודעת מה, מצביע בן גביר. זה לא עובד ככה. זה צריך להיות הדרגתי.
צריך לבנות שנייה מה כן, מה אפשרי, להבין מול מה אנחנו מתמודדים, אוקיי? להבין כן. מי האויב, מי בר שיח, מי לא, מה עושים? אני חושבת שעוד לא נתנו את האופציות הרלוונטיות כדי שהם יוכלו להגיד, יש לי משהו אחר שאני יכול להתחבר אליו. כן. זה השלב הבא שאנחנו צריכים לעסוק בו. הילה וטקין, תודה רבה על הרעיון, אני אפרד עם החליפה שנציג את השאלה למשה, תודה רבה. להתראות.